אנחנו בעיצומה של מידת הזהירות, פרק ד'. מה שראינו בסוף השיעור הקודם היה שיש את האנשים המעולים, שאיך משכנעים אותם לעבוד את השם, אומרים להם, תשמע, אידיאלים, כל אדם רוצה להיות מושלם. יש אנשים שלא אכפת להם אידיאלים, אז מתחילים לדבר איתם על הכבוד. אז הם אומרים, לא אכפת לי, אני לא אהיה בגן עדן בשורה הראשונה, אני אהיה בשורה 10, בשורה 20, מאחורה, מאחורי הסלים, מה זה משנה? אז מראים לו שבחיים שלנו, זה מצילת ישרים, אתה רוצה משה, יש פה ספרים. אז מראים לו כמה בחיים שלנו, אנשים אכפת להם מכבוד. בעולם שלנו, אם מישהו רואה, מישהו קטע, השכן שלו פתאום, מעלים אותו בדרגה בעבודה. כן, אנשים אכפת להם, מתחרות הכבוד, הכוונה המעמד שלהם, הם לא רוצים להיות מספר 2, בבחירות, היה עכשיו בחירות, לא מזמן, כל מיני ערים. אנשים לא מוכנים, אני אהיה מספר 2, הוא יהיה ראש העיר ואני אהיה סגן ראש העיר. כל אחד רוצה להיות, הוא בעצמו ראש העיר. כל אחד רוצה להיות המנהל. אז אתה אומר, אם בעולם הזה שהוא עולם שעובר וקלה, כמה אנשים אכפת להם, בעולם הבא זה עולם של נצח, אמיתי, מהותי, שמה, מה אנשים יגידו. ואז מגיעים ל... שנייה. איפה לפתוח? פרק ד', אך הערה לכל ההמון. נכון, הגענו לשם? אריאל, הגענו לשם? או שיהיה לנו עוד פסקה אחת לסיים? הרי לך שאין הסבלנות? איפה זה? אך הערה לכל ההמון? יפה. אך הערה לכל ההמון. בוא נראה שכולם מצאו לזיכוי הרבים. אך, הערה לכל ההמון. איש עין השבחה ועוד זכה אותנו בקריאה. יונה לוי, אך הערה לכל ההמון. ואנחנו בפרק ד', אך הערה לכל ההמון. שנייה. בכבוד, כן. אך הערה לכל ההמון, יאמון מי בינה זוכה ברגע של עצמם. בריאות עומק הדין, אני זו מגיעה, שום לבין טעוי, מזדעזע ומתעסק תמיד. מי יאמון ביום הדין ומי צודק לפני בורו. אפשר לבדותו, ומבדקת על כל דבר קטן או גדול. וכן אמור המודל ותיבונו לברכה, וכמגיל האדם מה שיחו. מה שיחו. אפילו שיחה קלה בין איש לאשתו וגדיל לו אדם משלדים. אז אומר, תשמע, משל, אומר הרב וינר, למה הדבר הזה? אדם אחד אומר, תשמע, אתה לא תעשה את זה, אתה לא תוכל לעלות בדרגה, אתה לא תקבל מספר אחד, רק מספר שתיים, אנשים לא רוצים. איך לא אכפת לי מכבוד, לא אכפת לי מכלום. אני גם בנייני העולם הזה, זה לא אכפת לי. אני לא מועמד לרשות העיר, אני לא אכפת לי מכל הדברים האלה. לא, זה אדם כזה שלא אכפת לו מה המעמד שלו, כי אנחנו אמרנו שאנחנו פה, כשניה נקדים ונאמר שאנחנו בדרך קניית הזהירות, איך לגרום לאנשים לרצות לדקדק יותר במצוות. אז אמרנו שיטה ראשונה, אנשים אידיאליסטים, אם לא תדקדק, אתה תהיה אדם חסר. אדם אידיאליסט רוצה להיות שלם. יש מדרגה יותר נמוכה, שאומרים, תשמע, מעמד. אתה רוצה להשיג מעמד גבוה בעולם הבא, כדאי להשקיע בעולם הזה, זה המקום להשקיע. שתהיה במקום יותר גבוה בגן עדן, יהיה לך מעלה, מדרגה יותר גבוהה. אז הבן אמר לך, לא, מה אכפת לי? מה אכפת לך? בוא, נראה איך אתה מתנהג בעבודה, כמה מרפקים אתה עושה כדי שיקדמו אותך, כדי שתקבל עוד ג'וב, עוד תפקיד. אל תגיד שזה לא אכפת לך. יש באמת אדם שאומר לך, תשמע, לא אכפת לי גם בני. אני, לא אכפת לי. יש לזה, אתה לא תתקדם. אז מה? אז מה? יש לי גרעינים, פצח, שש בש. אני לא צריך, הנה, אתה רואה, לא אכפת לי. אני באושומש, אני באבטלה, אתה רואה, אני לא אדם שאכפת לי, בסדר. אז גם למעלה לא אכפת לי. אז איך נשכנע אדם כזה לקיים מצוות? איך נשכנע אותו להיזהר? הוא לא אידיאליסט, הוא אפילו לא רוצה להתקדם, הדבר הטבעי. איך תשכנע אותו? אז מה אומרים לו? עומק הדין, להיזהר. מקבלים על זה עונש רציני. כבר לא אומרים מה אכפת לך. הוא יושב שם בפינה עם הגרעינים,
אתה אומר לו, כן, אתה לא תקיים, קדימה מוציאים את העלות, בום, לא, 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 פתאום שזה מגיע למכות, גם האדם שלא אכפת לו מכלום, מכות אף אחד לא רוצה לקבל. ככה זה. מכות, כאבים, לקבל עונשים, אף אחד לא רוצה. יש אנשים שלא רוצים, אה? לא, זאת אומרת, אנחנו... זה מדובר על אנשים שמאמינים, רק הוא לא מקיים מצוות. נעשה דוגמה, אדם שקשה לו לקום בבוקר בישיבה. ניתן את הדוגמה ככה. לא בישיבה הזאת, בישיבה אחרת. למה בישיבה? באוניברסיטה. מה? באוניברסיטה הם לא קמים. מה? אנשים שיכולים להם להתחכם, שהם בישיבה, קשה להם לעמוד. יפה, אז אנשים בישיבה אחרת, גויים, כמו שאומר הרב לסרי, פרסי גוי, לא פרסי יהודי, כשהוא עושה את הבדיחות על הפרסים, פרסי גוי, לא משנה. אז יש אדם שקשה לו לקום, אז אתה אומר לו, תשמע, אתה יודע מה, כדאי לקום. אנשים שקמים, אנשים שישנים, זה אנשים לא שלמים, אתה בטח רוצה להיות אדם שלם, כדאי לך לקום בבוקר, מוקדם, 5 בבוקר, להתחיל את היום, נצל את הזמן. איך אמרך, לא אכפת לי, לא אכפת לי. אז אתה יודע מה, אם תקום ב5, אחרי זה תצטרך לחכות בתור לחדר אוכל, אם אתה קם רק ב8 ולא ב5 בבוקר, אתה צריך לחכות בתור לחדר אוכל ששעה, ואתה לא תהיה ראשון לקבל את האוכל. אז יש לך, אתה יודע מה, אז כדאי לקום. ויש, עזוב, נעשה את הדוגמה לישיבה, הדוגמה הכי טובה. יש אדם בישיבה שאתה אומר לו, תשמע, אתה צריך לקום כדי ללמוד, כדי להיות אדם שלם. יש אחד, אתה אומר לו ככה, מכניס לו אידיאלים, יום למחרת הוא קם. יש אדם שזה לא עובד עליו, אז אתה אומר, אתה יודע מה? אם אתה רוצה, בסוף החודש מפרסמים את 10 המתמידים של הישיבה על הלוח מודעות, וכולם באים ואומרים, פססס, כל הכבוד, וואו, אתה, ב10 המתמידים של הישיבה, כל הכבוד. אז זה מה שמניע אותו. יש לך אומר, לא, אני לא, אין לי שאיפה להיות מ10 המתמידים, באמת זה לא אכפת לי, לא כלום. אז אומרים לו, אתה יודע מה, אם לא תקום בבוקר, צריך לקבל מכות, צריך לעזוב את הישיבה. צריך לקבל מכות, עזוב לעזוב, צריך לקבל מכות. ממש, הרב זקאי לא יבוא ב8:45 להעיר אנשים, הרב זקאי יבוא עם עלות, עלה, והוא ייתן מכות, ממש מכות. אז פה אתם תראו שגם כל אלה שלא קמו, לא בשביל האידיאנים, לא בשביל תעודת המצטיינים, מכות, זה עובד. אני, היה לי מעשה איתי, היה פעם כינוס של מיסיונרים בבנייני האומה. נוצרים, מיסיונרים שרוצים להעביר אנשים על דתם. וניגשו תלמידים, היינו אז במרכז הרב, אלא, אלו, אני הייתי בתיכון, בישיבת צעירים, ניגשו לרב שפירה, זה זכר צדיק לברכה, אמרו לו, יש כנס של מיסיונרים, אם ללכת ולעשות שם בלגן, אז אומר, אם הייתי יכול, גם אני הייתי בא איתכם. יצאנו ככה, כי זה אנשים ממש רשעים שבאים ומנסים ממש לעשות עבודת של מיסיון, להעביר אנשים על דתם. אז בארץ, והיה כנס גדול בבנייני האומה, בירושלים, בנייני האומה מול תחנה מרכזית. הגענו שם מאות תלמידים, גם ממרכז הרב, גם מהישיבה לצעירים. באמת, נכנסנו לבפנים, פרצנו את השערים, נכנסנו לבפנים, עלינו על הבמה, שרנו שמה ישראל, עשינו שם בלגן גדול. הכל היה טוב עד ש... עד שהגיעו לא הבטחה, עד שהגיעו מה שנקרא יסם. יסם מה זה? זה משטרה, אבל לא משטרה חמודים בכחול, זה משטרה בשחור עם עלות. מפלס, עלות כואבות. אני לא אשכח את זה, הם באו, אז בהתחלה הכל היה בסדר, ואז התחילו לרדוף אחרינו, אז ירדנו מהבמה אל למושבים, התיישבנו שמה, ככה כל אחד מחזיק את השני, אני לא אשכח את זה כל החיים. הגיע אל היסמניק, אני יושב פה, הוא עומד מעלי עם עלה, אמרתי לו, תעזוב אותי, אני בורח! ואני ברחתי, ברחתי כל עוד נפשי בי. הייתי, הכל הייתי גיבור, עד שראיתי מעליי אדם בגובה 2 מטר עם עלה, שאתה עומד תקבל אותה בראש, זה דבר בכלל לא נעים, גם בגב זה לא נעים, זה כאבי גב לכמה ימים טובים, ובאותו הרגע פתאום הכל נעלם, כל האידיאלים, כל הרצון לזה שהנוצרים לא יהיו בארץ, ולהרוס את הכנס והכל, מגיע העניין הזה שאתה עומד פה לקבל מכה, זהו. אז הוא אומר, לפחותים מהם, מה שצריך להגיד, אנשים הכי פחותים, אתה לא עוזר להסביר להם באידיאלים, בכבוד, בגן עדן, במדרגות, לא עוזר כלום. רבותיי, יש דין ויש דיין. אתה תקום מאוחר, אתה תשלם על זה בגיהנום, ישרפו אותך. ישרפו אותך, כי פשוטו, ישרפו אותך. אתה תקבל עונשים. והוא אומר, לא רק זה,
תדע לך שהקדוש ברוך הוא מידת הדין מדקדקת על כל דבר גדול או קטן. אמרת איזה מילה לאשתך לא במקום. לא, לא נהגת בכבודה. אמרת איזה מילה, לא, לא, משהו לא בצניות. אפילו על זה ידנו אותך למעלה. זאת אומרת, למעלה דנים אותך על כל פיפס. על כל פיפס. או, זה מתחיל להיות מפחיד. זה מתחיל להיות מפחיד. ובואו נראה איך שהקדוש ברוך הוא לא רק שמדקדק עם כל אחד, אלא עם הצדיקים, הוא מדקדק עוד יותר דברים מזעזעים. בואו נראה. עוד אמרו, יעקב לוי, בכבוד. מה? עוד אמרו. עוד אמרו, וסיבתו נשארה מאוד. מלמד שהקדוש ברוך הוא מדקדק עם הצדיקים כחוד השערה. אברהם הוא אברהם האהוב לקרונו, עד שהכתיב עליו, אברהם הוא אביו. לא פלט מן הדין לפני דברים קלים, שלא דקדק בהם. עד שאמר, במה ידע? אמר לו הקדוש ברוך הוא, חייך, ידוע תדע, כי גר יהיה זרעך וכולי. על שקרת ברית עם אבימלך בלא ציוויו של מקום. אמר לו הקדוש ברוך הוא, חייך שאני משה משמחת בניך שבעה דורות. יפה. אז עכשיו הוא יתחיל לעבור על אבות האומה, על אנשים הכי צדיקים שהיו, ויראה שכל אחד שעשה שטות קטנה, זהו. זה לא, אברהם, אברהם הצדיק. מה היה שם? הקדוש ברוך הוא אמר לו, הקדוש ברוך הוא אמר לו שהוא יקבל את הארץ, ואז הוא שואל את הקדוש ברוך הוא, במה עדה כי רשנה? איך אני עדע שבאמת אני אזכה בארץ הזאת? הוא תן לי אות שאני באמת אזכה. אולי לא יגיע לי. ומה הקדוש ברוך הוא אומר לו? הוא רע. מה הקדוש ברוך הוא אומר לו? חייך ידוע תדע כי גר יהיה זרעך. הוא רע. הם יקבלו ויהיו במצרים 400 שנה, ובסוף, בסוף, בסוף יזכו. על מה שהוא שאל, הקדוש ברוך הוא אומר לך, שאתה תקבל את הארץ, מה אתה שואל שאלות? שאל שאלה, אין לו ספק קטן, יש בזה מחלוקת. מה נשתברה על גופו אל העזר? או, שאלה נפלאה. שאלה נפלאה. שמעת מה יעקב שאל? שאלה חזקה מאוד. אז קודם כל נראה את החטא השני שלו, וזה נראה את זה עוד. הדבר השני, שקראת ברית עם אבימלך, בלי שהקדוש ברוך הוא ציווה אותו, זה קצת מה שהיום מנסים לעשות עם הערבים. בואו, הם האויבים שלנו, אבל נעשה איתם מסע ומתן, נשב לשולחן הדיונים. לא התייעץ עם הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא ישעה את שמחת בניו שבעה דורות, הכוונה ממשה עד הכניסה לארץ יש שבע דורות. אז בגלל שהוא קראת ברית עם אבימלך, ו... כן, תיקח אברהם, יצחק, יעקב, יעקב, אחרי זה יש לוי נגיד, אמרם, משה, עד שנכנסים לארץ. עד שיוצאים ממצרים, יוצא בערך שבע דורות, מי אבא לבן. אז למה? בגלל שהוא קראת ברית עם אבימלך, ואז הוא, זה גרם שאבימלך יזכו בארץ ישראל, זה מראה שאתה לא כל כך אוהב את ארץ ישראל, בקצת לא מתייעץ עם הקדוש ברוך הוא, טק, שבע דורות. אז באמת שואל פה יעקב שאלה נפלאה, שאנחנו באמת חייבים להקדים על כל הדברים האלה. ככה. יש פה השאלה מה זה עבירות. השאלה מה זה עבירות. השאלה מה זה עבירות. נקדים את זה ואז יסביר לנו את כל הדברים האלה בצורה מאוד מאוד ברורה. אני יכול להיות שכבר הסברתי את זה בחודש אלול. יש שתי סוגים של אנשים. יש בן אסם שנסע 150 קמ"ש. יש אדם, סליחה, שלא אכל, יש אדם שנסע על 150 קמ"ש באוטו שלו, ואז תפס אותו שוטר. ונותן לו עונש, שלילת רישיון 3 חודשים, וכנס 3 נקודות, ולוקחים לו את האוטו. יש קשר בין העונש לבין המעשה? לא. אין קשר. יכלו באותה מידה להגיד לו, תשב בכלא 3 חודשים. צריך לעשות משהו, לגרום לו שהוא לא יישא עוד פעם על 150 קמ"ש, אז נותנים לו דברים מעצבנים. לוקחים לו את האוטו לכמה חודשים, ושלילת רישיון. זה עונש סוג אחד. שבעצם הוא, כאילו, אתה לא היית בסדר, בוא נראה לך מה זה. אבל באמת אין קשר מהותי בין העונש לבין המעשה. יש עונש בסוג שונה, אדם נסע 150 קמ"ש, לא הסתובב טוב בסיבוב, האוטו התהפך, ומתו 5 כל בני המשפחה חוץ ממנו. אז הוא יוצא מהאוטו ואומר לו, נכון, בכנס הראשון הוא בא לשוטר, תשמע, מיירתי, אל תשאל, אני צריך לקחת אשתי לבית חולים, בדיוק צריכה ללדת, בוא. הוא לא התוותר לי על הכנס, נכון? כי זה כנס, זה משהו חיצוני. ובמקרה שני, הוא נסע עם האוטו, האוטו התהפך, מתו 5 אנשים. מה הוא יגיד? הוא יוצא, אומר לשוטר, תשמע, בדוח מתים, תשאיר לי 3 ילדים, שישאיר לי כמה ילדים. הוא לא אומר את זה, הוא תופס את הראש שלו ואומר, אוי, עשיתי את זה.
זהו, עכשיו אני לבד בעולם. כי נסעתי ל-150 קמ"ש. מה הוא מבין? שאין מה לעשות. הוא לא ילך עכשיו להתחנן לשופט, בבקשה, תחזיר לי את המשפחה. כי זהו, זאת תוצאה. מי שנוסע על 150 קמ"ש ולא מסתובב בסיבוב, יש סכנה שכל המשפחה שלו תמות. מי שאוכל אוכל מקולקל, אוכל מקולקל. הוא באמת חשב שזה אוכל טעים. הוא לא ראה שהאמא כתבה פתק על המקרר, זהירות, אוכל ניסיוני לכלבים. זה היה מריח טוב, הוא החליט לאכול את זה. ואז כואבת לו הבטן, מה הוא יעשה? לא, אבל למה? אוכל מקולקל שווה כאבי בטן. אין מה לעשות. ואם מישהו הולך אחורה ככה בטעות, ונותן לו מכה, הוא זז, ג'ונס, אז מה יעשה? הוא כבר קיבל את המכה. לא, למה עשית את זה? זהו, המכה כבר כואבת. לא, נצאתי את האגרוף, זהו, זה כבר כואב. יש תוצאות, מבינים שבעולם החומר יש תוצאות. אתה עושה מעשה, יש לו תוצאה. גם אם לא התכוונת, וגם הרבה דברים יש לזה תוצאה. צריך לדעת שגם בעולם רוחני יש תוצאה למעשים. יש תוצאות. לכן, אם אברהם יש לו פגם באמונה, והוא שואל במה ידע כי ירשנה, באיזה זכות, באיזה משהו, או משהו כזה, אז הוא, נגיד, יורד מהמדרגה שלו, וכדי שהילדים שלו שהיו רואים לזכות בארץ, יזכו בארץ, הם צריכים לעבור זיכוך בתנור חם מאוד שנקרא מצרים 400 שנה. ורק אחרי שיעברו בתנור הזה 400 שנה, יוכלו לבוא ולזכות בארץ. ואם הוא דיבר עם אבימלך ואמר לו, תשמע, עשה איתו ברית ולא חיבור מספיק את הארץ, אז הוא לא יכול לזכות עכשיו בארץ, כי הוא הראה חיסרון מסוים אצלו באהבת הארץ, אז עד שיתוקן הדבר הזה, איך אומרים, עד שהאוטו יתהפך, עד שלא ילך המוסך, יקנה אותו חדש ויעבוד כמה חודשים כדי להרוויח כסף ולקנות, אין אוטו. אבל הוא מאוד רוצה אוטו, אבל מה לעשות, יש תוצאה, נסעת מהם, האוטו יתהפך, האוטו נשבר, אין כסף, צריך לעבוד להרוויח כסף ולקנות אוטו, מבינים? כן, אתה לא חווה את זה עכשיו. לפעמים, אדם, זה כמו שיעקב, אדם היה לו אוטו. אדם היה לו אוטו, אדם היה לו אוטו. נסע עם האוטו. היה לו אוטו, נסע, האוטו התהפך. יום אחרי זה הוא קיבל דום לב נפטר. עכשיו לילד שלו, בירושה היה כתוב שהילד שלו יקבל את האוטו. עכשיו לילד שלו אין אוטו. למה לילד שלו אין אוטו? למה? למה הוא סובל? אבא שלו עשה תאונה. למה? אבא שלו עשה תאונה, והוא לא יהיה לו אוטו, למה? אלא מה? אז זה האוטו של אבא שלו, נכון? אבל יש תוצאה שאם האבא עשה תאונה, והאוטו הזה היה אמור להגיע לילד, אבל אם עשה האבא תאונה... הילד לא יצטרך לשלם פיצויים. ודאי פיצויים לא. פיצויים לא, תסכים איתי לא. אוטו יהיה לילד? לא. אוטו יהיה לילד, תעלה לי על הרפואה פרחיר. אוטו יהיה לילד? לא, אבל הוא גם לא מסתכל שאני לא יהיה טוב. למה? כי זה תעבוד אליך אוטו. למה לא אוטו? אז עם ישראל שמגיע להם את ארץ ישראל, אבל היא ברגע שיש גם אמונה אצל אברהם, אז יש לזה תוצאה שעם ישראל לא ראויים לזכות בארץ. כנראה בשביל לזכות בארץ צריך מדרגה מסוימת. יש הרבה דברים טובים גם, בצד שני. יש הרבה דברים טובים שעם ישראל זכה בהם בזכות אברהם. כל מיני מידות שנכנסו, ועם ישראל בזכות שאברהם סלל את הדרך בשבילנו. אבל הם בחרו אחר כך, הם מקבל את זה או לא לקבל. גם בחרו, אבל גם יש להם טבע פנימי, שיש להם את הדבר הזה. מעשה אבות, סימן. לבנים, זה לא סתם סימן, אנשים חושבים, מעשה אבות, אז זה עושה סימן, הבנים יסתכלו. המעשה אבות סימן לבנים זאת אומרת שהם החדירו בטבע שלהם תכונות מסוימות. אחרי זה אדם בוחר, הנה, היום יש לנו את ארץ ישראל, ויש יהודים שבוחרים להיות בחוץ לארץ, אני לא בא למנוע את זכות הבחירה. אבל יש דברים שיש קשר בין אבא לבן, יש קשר בין הדורות, וכיוון שהאנשים הרוחניים, זה כמו אנשים גשמים, תמיד, היה לו אוטו, חשב שלי ולא יהיה אותו, יש תוצאות בגשמיות, אותו דבר יש תוצאות, למה? שוב, למה זה אותו דבר? אם עכשיו אבא שלו ייכנס במכונית של מישהו ויצטרך לשלם פיצויים ועכשיו הוא מת, אבא שלו מת, לא יצטרך לשלם. יקחו את הכסף מהירושה, כל הכסף שהוא צריך לשלם. מהירושה, אבל לא מהבן. ושמה למי שייך הירושה? בסדר, אבל ירושה זה משהו שאבא עבד עליו, אבל הבן לא צריך... אם יש חובות, אנחנו באים לילדים? אם אין ירושה, ואבא אין לו... אם יש חובות לאבא, מה עם הילדים? לא משקור לילדים. אתה, רפאל, אתה מבין? רפאל, אתה מבין שיש פה... רפאל, אתה מבין שיש פה איזשהו קשר. בסדר, שומע. אז אני מטיל עליך להביא דוגמה שתתאים לעניין הזה. אני חושב שהרעיון הוא אמיתי. יכול להיות אולי דוגמה שנתתי לא טובה. כן. אבל אברהם לא מת שבוע אחרי שהוא חטא כאן. יכול לומר לו שוויגלב, בעצם שלא ידעו. אבל עוד פעם, אם אנחנו מבינים שהילדים הם חלק מאבא בצורה מסוימת, הם המשכיות של האבא, אז כמו שהם זוכים באבא,
בבית של האבא, באוטו של האבא, בכסף של האבא, הם זוכים לפעמים גם בחלק מהתכונות של האבא, בחלק מהתוצאות הרוחניות של מה שהאבא עשה. יש תוצאות, יש תוצאות. בעולם הזה כבר יש תוצאות. תוצאות גם טובות. מי שלא הבן של אברהם, מי שלא הבן של אברהם לא יזכה פעם ארץ ישראל, הוא יזכה פעם מבואה. לא, מה זה לא אופר. לכל הכיוונים זה הולך. יפה, עכשיו, בוא נראה מה היה עם רחל. יעקב, בכבוד, משה, יעקב. זה קשה מאוד, יש לנו פה שתי דברים. קודם כל, מה רואים יעקב אבינו? יש לו בעיה לה, הוא אומר, תשמע, תביא לי בנים. מה הוא יכול להגיד לה? מה הוא אומר לה? התחת אלוהים, אני אשר מנע ממך פרי בטן, תעניס את היצרה. אליו, אליו! אז יעקב אבינו עליו השלום, מה היה הסיפור? הנה, זה קשור לפרשת השבוע שעברה. יעקב אבינו בא רחל ואומר לו, תשמע, אבא לי בנים, אמא היא מתה אנוכי. מה זה? אין לי ילדים, תראה את אחותי, לאה, ילדים, שפע בבית, שמחה. ורחל הולכת, מוזיאון, אין ילדים, אין שמחה. אז בא ליעקב, אבא לי בנים. מה הוא אומר לה? מה הוא אומר לה? התחת אלוהים אנוכי אשר מנע ממך פרי בטן, תגיד לי, מה את רוצה ממני? תעשי טובה, למה מה זה? אני קובע, יש ילדים, אין ילדים. הנה, לאה יש ילדים, כנראה זה לא הבעיה אצלי. עובדה, תראי, לאה יש ילדים. בורא עולם, פלא לי בורא עולם, מה את באה? אני נראה לך כמו אלוקים, אני מחלק ילדים. זה בורא עולם מחלק ילדים. הוא אמר, התחת אלוהים אנוכי אשר מנע ממך פרי בטן. אפשר, בוא נעשה את זה במנגינה יפה יותר. רחל, אני לא אלוקים. אני לא אלוקים, דברי איתו, אין לי מה לעשות עם זה. אומרים חז"ל, שבגלל זה כל הבנים של לאה השתחוו אחרי זה ליוסף. למה? כי יעקב לא מספיק כיבד אותה. אז מה רצו שיעשה יעקב? רצו שיעקב היה צריך להגיד לה משהו אחר. יעקב היה צריך להגיד לה, תשמעי, אין לך ילדים. איזה צער, איזה צער, גם אני מצטער. כלל גדול בזוגיות, תדעו לכן פה אתם קניתם את הכלל הזה, הרווחתם. הרבה אנשים נופלים בעניין הזה. טבע הגברים, למצוא פתרונות. ואת האישה באה, אומרת, תשמע, יש לי בעיה, אני, אוח, אני עניין הזוגיות. תגיד לי אם זה מקובל על הרב קבס. האישה באה, אומרת, תשמע, אל תשאל מה היה לי היום. וככה, וזה. מה הוא אומר לה? מה אני אעשה? ואם יש בעיה, גנם נוכלכת. אין בעיה, אם את רוצה, נתקשר לגנם. היא לא רוצה שתקשר לגנם. היא לא רוצה פתרונות. היא רוצה שתגיד לה, מה? הגנם נוכלכת. זה עצוב, חבל שהגנם נוכלכת. אני מאוד מאוד מבין את הכאב הזה. הגברים, הם פרגמטיים, הם חפשים פתרונות. האישה, זה יותר הלב, מחפשת שיבינו אותה. אז מה קורה פה עם יעקב ורחל? אותו סיפור. רחל באה ליעקב, רק שהיא אומרת לו, אין לי ילדים, אבא לי בנים. היא באמת חושבת שהוא יביא לה בנים? היא מבינה שהיא הכרה, איך הוא יביא לה בנים? ללאה הוא יביא בנים. אלא היא כנראה אומרת לו, תשמע, יש לי כאב גדול, תביא לי בנים, מה אתה עושה? ויעקב לא התפלל. זה רעשי, אבל פה אומרים, כך עונים את המעוקות, מה אתה אומר לשם לך פתאום? תשתתף איתה בצערה. וואו, אין לך ילדים, איזה צער, איזה כאב. תשמע,
אני גם לא אלוקים, בוא, אני מנסה להתפלל, נראה מה אפשר לעשות. הרב, אולי זה רק הכוונה שלו, זה כמו עם פנינה ו... וחנה. חנה, כן, בדיוק. אז היא תמיד צעירה אותה, אמרה להם, תראי, נהיה שיש... נכון, נכון. ‫-רקד לצייר אותה, ובכל זאת, ‫אתה רוצה להסתף מתוך כוונה טובה, על כל ילד שונה זה חנה, ואת... נכון. אתה אומר, עוד דבר של תוצאה של הדבר. לא, כן, אז... יפה. פה אתה אומר, יכול להיות, אבל הנה, המדרש נותן פה ביקורת, אבל זה יפה, אתה פה נותן זכות. אמרו במדרש זה שלה, מה אמר לו קדוש ברוך הוא, כך עונים את המעוקות, ככה, ככה, ככה אתה עונה, יש לה מועקה, ככה אתה עונה לה, אז קודם כל תיקחו כלל, שהאישה אומרת משהו, קודם כל להכיל ולהבין. לא למצוא ישר פתרונות, הם לא מחפשים פתרונות, פתרונות זה אחרי זה, זה שלב ב'. קודם כל, אכלה והבנה. אז חייך שבניך עומדים לפני בנה, ולפי עוד פעם, יצר פה משהו, הוא לא הבין אותה, הוא לא הבין אותה, אז בסוף הבן שלה יהיה במדרגה יותר מאשר הבנים של לאה. למה? כי הוא לא הבין אותה, אז יש לזה תוצאות. עכשיו, הקטע הזה של דינה, אם מישהו מסביר לי על זה, זה מאוד יעזור לי, מאוד מוזר. עשיו הוא רשע, הוא רצה להרוג את יעקב. עשיו היה בן, אני אפילו 90, אני חושב, ודינה הייתה עדה קטנה. עכשיו, כשבאו להיפגש עם עשיו, הוא הכניס את דינה. רבותיי, זה פרשת השבוע כפשוטה. אז אתם יכולים להסביר לי את זה. אז הוא הכניס את דינה לתוך תיבה, שלא יראה אותה. למה מי יראה אותה? אולי יאהב אותה, אולי יתחתן איתה. מה זה? עשיו הרשע. אם לא, יכול להיות שאם דינה הייתה מתחתנת עם עשיו, היא הייתה מחזירה אותה בתשובה. מספרים פעם שהיה זוג של צדיקים, שלא היה להם ילדים 10 שנים, התגרשו. החליטו להתגרש שכל אחד אולי נשוי, בן זוג אחר אולי להם נשוי. ואם הם שתיהם צדיקים. הבעל הלך להתחתן עם מישהי רשעה, תוך כמה ימים ראו אותו עגלים, קוצים, דרדרים, יידרדר מהר מאוד. האישה אחרי התחתנה עם איזה מישהו לא כזה חזק בדת, אבל הנה תוך כמה חודשים הוא התחיל להתחזק. חושב שהרבה פעמים האישה היא דוחפת. עכשיו טובה, דוחפת בעלה, הלך לשיעור, הולך לפה, הולך לשם. אז ואותו דבר פה, יכול להיות שדינה, האישה יש לה כוח, יכול להיות שדינה הייתה מתחתנת עם עשיו, הופ, הייתה מחזירה אותו למוטב, ולא יהיה לנו את כל הצרות עם עשיו וכל בניו, עד היום הזה, אדום, כל הבלגן הזה, יכול להיות. יכול להיות בגלל ש... עכשיו, כשעושה את זה יעקב, כשהוא מכניס את דינה, מה הוא חושב שהוא עושה דבר טוב או דבר רע? דבר טוב. הוא צריך לשמור. זה גם אמור להיות דבר. הוא צריך לשמור על הילדה שלו, אז מה שיש לו איזה אח שמתדרדר עכשיו, בא לבת שלו, תשמעי, לכי תחזרי. אחי נמצא שם בפאבים בתל אביב, לכי תחזרי אותו בתשובה. אולי אפשר לעשות משהו. זה לא התפקיד שלה. מה זה? זה לא התפקיד שלה. גם דינה היא הבת של לאה, זה יכול להיות שלאה הייתה מועד לעשו, ובסוף לא הייתה, זה יכול להיות שדינה הייתה מועד לתקן. ואחרי זה, למה? בגלל שלא עשה את זה, הקדוש ברוך הוא אמר לו, אין בעיה, לא? לא רצית להחזיר את זה? לא רצית להחזיר את אחיך בתשובה? אין בעיה. שכם בן חמור, איזה סיפור, זוועה. יעקב, אני חייב שתסביר לי את הדבר הזה. בגלל שדינה, יעקב, לא רצה שתחזיר את עשיו בתשובה, אולי הייתה מחזירה אותו, אולי כן, אולי לא, 50-50. אז הקדוש ברוך הוא אומר, אין בעיה. לא רצית לחתן אותו עם עשיו? אין בעיה. יהיה באונס, על ידי ערה, שכם בן חמור, סיפור זוועתי. מה זה הדבר הזה? מה? זה באמת קושי. רפאל, אתה חייב להציל אותי, לא רק לשאול שאלות, להציל אותי, בעת צרה. כי אני אגיד לך, הרב אבינר כתב, אפילו אנחנו לא מבינים, אפילו אתה עושה כוונה טובה, דנים אותך. היא קשה עם הפירוש הזה, כאילו, יעקב מתכוון לטוב, הוא חרד חינוך הבת שלו. הוא לא מבין את זה, ובגלל זה שהוא עשה טעות, בלי להבין שהוא עשה טעות, אז... הנה, עכשיו, זה קשה מאוד, כן. הרב, אולי צריך לסמוך על השם, ולהשאיר את עיניי, כאילו, לא לבין אותה בתוך דבר או משהו. להתפעל להשם, ולסמוך על השם שזה הרום, כאילו, שתראה את הכל. אבל תראי שנחלו. בגלל זה, בואו אולי הסביסות הרעל... בואו תזרוק את זה, אז הילדה שלך לזה אחד הרשאה, תגיד, בסדר, אתה מתפלל או משהו? אתה לא תיסע עם הבת שלך באוטו בתוך כפר ערבי, ותגיד, בסדר, משהו. אבל זה אחיו, עשיו. כן, אולי מי שיציל אותנו. אתה מבין את השאלה, את הקושי? שמואל. אומרים שעשיו, דינה, יעקב החביא אותה בתוך קופסה, שעשיו לא יראה אותה, כדי שעשיו לא יתחתן עם דינה. הקדוש ברוך הוא אמר לו, כי אולי דינה יכלה להחזיר בתשובה את עשיו. הקדוש ברוך הוא אמר לו, ככה עשית? אין בעיה. אחרי זה היה את כל הסיפור עם שכם בן חמור, וכל הסיפור של שכם לקח את דינה. מה אני אעשה? כל השם, הוא חשב שזה מה שטוב, פתאום תראה מה קרה לבת שלו. בלגן. למה זה?
אני לא מבין את זה, זה קשה לי. אני לא נרדם בלילה, כן. אולי היה צריך להתייעץ עם הקדוש ברוך הוא, והוא לא התייעץ על זה. יפה, אולי היה צריך להתייעץ. וגם בקטע של המחנות, הוא הפריד שתי מחנות, נכון? נכון. אז אם הוא הביא קופסה, אולי הוא התכוון שעשיו יראה אותה או משהו כזה. לא, הוא ממש החביא אותה, הוא לא רצה שיראה אותה. וזה הקטע שהוא החביא אותה? אני, אדם עושה משהו שהוא חושב שהוא טוב. אבל הוא לא היה טוב. מה שהיה טוב? הוא לא שם אותה לגמרי במחנה שיש. הדבר אבל לא היה טוב. אז באמת, אומר לנו רפאל, מסתבר להגיד באמת כמו שהרב אבינר אמר, אין מנוס. שבאמת, כנראה שלדינה יש יכולת, כנראה מאוד מאוד חזקה, לקחת רשע ולהחזיר אותו בתשובה. זה כנראה הכוח שלה. ויעקב פספס את הנקודה הזאת, לא הבין. לא הצליח כנראה לתפוס את הדבר הזה. אמר, אני צריך לשמור עליה. אבל אם יש לה את הכוח הזה להיות עם רשע ואולי להחזיר אותו בתשובה, זה יהיה. אם זה לא יהיה פה, זה יהיה שם. ההתמודדות מתישהו תגיע. אז לפעמים... כן, זה ברית מילה, ובסוף כולם מתים, יש פה בלגן גדול. כן, הנה חינמי, יפה יונה אומר. אני לא היה את הכוח פה לגרום להרבה רשעים לחזור בתשובה. הוא יכל לעשות את זה בתוך המשפחה, להחזיר את עשיו בתשובה. במקום זה, איך שהוא, אני יודע אם יחזירו אותם בתשובה, אני לא יודע, אבל כן יעקב. הבן איש חי, כאילו הוא אומר לעניין, כי הוא בא דומה לעניין הזה, שלאה אתה מיועד, כאילו בהתחלה לעשיו, והסתערה כאילו, אז היא בכתב? שיתו, בגלל שהיא אמרה שבואי שעשה בצדיק, כאילו צדיק ורשע, כאילו, ולאחד היה יכול, לאחד היה כאילו יכול להיות השפעה על סב והיא לא הצליחה, אז כאילו לסב בו היה כאילו רשע במידה שכבר לא היה לו תיקון. אז יכול להיות שיעקב פחד שאם לא הצליח, אני חושב שגם דינה לא יהיה להצלחה. יפה, יפה. מה אומר לנו יונה? אני לא מבין למה שתהיה לה את כל הכוח בעולם, אבל אני לא צריך לדבר שלי רשע. נכון. מה, זה לא... זה תפקיד משמרת הבא. שתפקיד, מה, אני לא אוהב את זה. זאת אומרת, אני אגיד לכם פה מה שקורה, וזה באמת... איפה אנחנו נמצאים פה במסילת ישרים? אנחנו נמצאים בנקודת צומת, איך נשכנע אנשים שיזהרו, שיתקתקו במצוות. מביאים לנו את המקרים הכי קיצוניים. להגיד, תשמע, לפעמים, זה לא רק שורת הדין, גם הדברים פה הם לא חובה. זה חובה שלא לתת את דינה ל... לסף זה לא חובה. מה זה? הוא ענה לאשתו ככה או ככה, זה מצווה, עברו על סעיף פה. על איזה סעיף בשולחן ארוך עברו פה? ידוע, שאלות אמוניות. אתה רואה שפה דנים את האנשים על דברים מאוד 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 דקים. עכשיו לפעמים, כל אחד מהדרגה שלו זה נכון. עכשיו לפעמים אפילו אתה חושב שאתה עושה משהו טוב. אתה חושב שאתה בכיוון הנכון. אבל באמת, אתה לא בכיוון הנכון. ועל זה אתה תדון. אז תחשוב, הדברים שאתה יודע שהם שולחן ערוך מפורש, שאסור לעשות אותם, הוא-ווה! אנחנו מדברים פה על זה שאדם צריך כאילו לחפש את המטרה שלו, את הנקודה שלו בעולם. יכול להיות שאתה נמצא בנקודה, אתה לא נמצא בנקודה מכונה. סתם, יכול להיות שאדם, סתם אני אומר, אדם נמצא באיזה, והוא צריך להיות בשילובים, יש לו איזה תפקיד בצבא חשוב מאוד, והוא בכלל מפספס את זה, ומבטר לעצמו, והוא יותר, אדם נמצא בשילובים, מתאים לו יותר, אני סתם מביא דבר קטן כזה שהוא מטריד פה את האנשים. הסדר, שילובים, אז לעשות, אז לעבור, אז ככה, אז ככה. לא פשוט. צריך קודם כל הרבה תפילה לקדוש ברוך הוא שינחה אותנו בדרך אמת. יעקב חושב שהוא עושה דבר טוב. אבל כנראה שהיה לדינה כוח עצום של החזרה בתשובה. ואת הכוח הזה, זה לא כאילו עונש. לא רציתי להתחתן עם עשיו? בוא, נראה מה שכם יעשה. כנראה היה לה במהות יכולת החזרה בתשובה של רשעים. זה המהות שלה. לא הוצאת את זה במקום הזה, תוציא את זה במקום אחר. לפעמים אתה יכול לראות בבית ילד מסוים. שאתה ילד מסוים ש... לא יודע, הוא עושה דברים לא טובים. יש לך שתי אופציות. עכשיו כנראה שיש לו נטייה לדבר הזה. זה המצב שלו שהוא נמצא כרגע. אז יש שם שאומר, אני בבית שלי, זה לא יהיה והכל. בסוף הוא מוציא את הילד שלו ברחובות, עוד יותר גרוע. כנראה הייתה לילד הזה נטייה. עכשיו זה לא מענישים את הבעה, לא רצית לו לאפשר בבית ולהכיל אותו בבית כשהוא קצת מתבגר, תראה איפה אתה תמצא אותו אחר במקום, במכון גמילה. זה לא מענישים את הבעה, וואלה. אלא, הילד הזה באמת היה, יש נטיות כאלה.
ואם אתה תחביא, שעכשיו הוא במשבר גיל ההתבגרות, אם אתה תכין אותו, אז הוא יעשה קצת משברים בתוך הבית, אבל אם לא תכין אותו, הוא יעשה את המשברים בחוץ. זה לא עונש לאבא. מה זה העונש? זה עונש ליעקב, שקרא לדינה את כל מה שקרה, אלא כנראה שיהיה לדינה איזה יכולת להתחבר לרשע ולהחזיר אותו בתשובה. היה לה כנראה פה איזשהו כוח גדול מאוד. ויעקב יכל לגמור את זה בתוך המשפחה, בתוך הבית. לא עשה. אז יש לזה השלכות. זאת אומרת, אתה רואה שפה הדברים, כל אדם בתפקידים שלו, אתה לא תעשה את זה פה, אתה תפגוש את זה שם, אתה תפגוש את זה במקום אחר. צריך פה הרבה סייעתא דשמיא. אז זה ודאי שצריך להיזהר. אם צריך להיזהר ברמות האלה, אז מה אם לזהר על זמן קריאת שמע וזמן תפילה ואלף דברים, כל אחד והדברים שלו. אבל זה מעניין שמדברים פה על הכי פחותים, וכשאתה מדבר על הכי פחותים, במקום לדבר, אתה מדבר על אנשים פחותים. תראה מה זה, הוא לא נתן נטילת ידיים של בוקר, תראה, הוא בגיהנום באלף מעלות צלזיוס, איזה פחד. אז זה רחוק, זה עולם אחר. אומרים לך מדרשים על האבות, על אנשים גדולים, שיעשו קצת סטיית תקן קטנה, ובמקום, איזה עונשים, איזה דברים ואיזה תוצאות. כאילו תדע לך, כל מעשה שאתה עושה לא טוב, יש לזה תוצאות. ואחר ונמשיך עם יוסף. יוסף הצדיק. אליום. אליום. חבר, אליום. תקרא לנו, תזכר אותו. יוסף הצדיק. יוסף הצדיק. כפי שאמר לסער משקים, אם הוא עדיין נכרח, יתפקו לו שתי שנים. אם אמרם זה כמובן בברצה, יוסף עצמו, מה שבנה בתאבים בלשותו של מקום, או לפי ששמר בתאבים ובשלטת, למר קיבית לב ורון קיבית לב מתקני חב. תראו מה זה. יוסף הצדיק נמצא בבית הסוהר. בית הסוהר. פתאום מגיעים שתי אנשים, חלמו חלום, מגיע למה? בוא, פותר להם את החלום, אתה תחזור למלוכה, אתה זה. אם אתה במצב כזה, אתם הייתם חס וחלילה בבית האסורים, גלעד שליט, לא יודע, פתאום מגיע איזה שליח מישראל, יכול להשפיע פה על ממשל החמאס, שחרר אותו. מה לא תגיד לו? מה לא תגיד לו? תן מילה, זרוק איזה מילה, זרוק איזה, זכור אותי. מה? למה זה אסור? אסור ליוסף הצדיק להשתדל? כמו שתייח בבן אדם. או. אז הבעיה זה לא זה שהוא ביקש ממנו. זה לא... השתדלות מה? שישתדל, נכון. מה הבעיה? הוא נמצא בבית סוהר, צריך לצאת מבית סוהר, לא? מגיעים פה שר המשקיעים. תשמע רבנו, אתה יוצא החוצה, זוכר את הטובה שעשיתי לך, פתרתי לך את החלומות? על הבוקר באת עצבני, הסברתי לך מה הולך להיות. תראה גם את החבר שלך, הוא עומד להתעלות, אתה תחיה. תעשה טובה, אחינו, כשאתה מגיע לשם. זרוק מילה, שכחו אותי כבר פה בבור. כן. הרב, שוב פעם, אני חושב שזה בגלל שהם אנשים גדולים והם הגיעו למדרגה שיתפעלו את זה השם, שכל דבר קטן, שהם יכולים להתפעל ובגלל ככה זה יקרה. ואנשים לא... למה הם פתאום לאחרים? יפה מאוד. זאת אומרת, לא הייתה בעיה בזה שהוא השתדל. זה פה אחד העניינים בהשתדלות וביטחון, שאנשים חושבים שאם אתה משתדל, אז סימן שכבר אין לך אמונה. זה לא נכון. אתה צריך להשתדל, אתה צריך ללכת לרופא, אולי אפילו לרופא הכי טוב, אבל עם כל זה שאתה הולך לרופא הכי טוב, אתה צריך לזכור שמי שמרפא באמת זה הקדוש ברוך הוא. לכן אנחנו אומרים, ברוך אתה השם, רופא חולה עמו ישראל. הוא רופא, הרופאים רופאים. לא, כשהוא רופא חולה עמו ישראל. הם שליחים. אבל לזכור שהם שליחים. ומה הוא חשב? הוא אמר, כי אם זכרת לי איתך, היה לו פה חצי, חזל אומרים, היה לו פה חצי הרגשה בראש. תשמע, תלוי בו, תזכור אותי. אם זכרת, תזכיר אותי. ולא הבעיה שאומר תזכיר אותי, הבעיה שהוא בטח בבן אדם. ויוסף הצדיק במעלה הגבוהה שלו צריך להיות במציאות כזאת שגם כשהוא משתדל, הוא כל הזמן מחובר שמי שמלווה אותו זה הקדוש ברוך הוא. עכשיו למה זה דווקא קורה לאנשים הצדיקים? זה לא פייר, אז מה אומרים? עדיף לא להיות צדיק. תראה מה זה הם צדיקים, תראה איזה דין עליהם, דין מתוח, בגלל שהם צדיקים. אלא מה? זה כמו שאתה מגיע לישיבה, יש בחור, אצלנו כולם רציניים. אבל יש בחור לא הכי רציני. לא, קם יום אחד, בסדר, לא נורא, לא נורא. אבל יש לך בחור רציני, רציני. יום אחד הוא לא קם. אני המום, אתה לא קם. אתה יודע מה זה? הוא לא קם, אף אחד לא מדבר איתו מילה. אני יום אחד, ישר, מה זה? ושיחת מוסר והכל, מה קרה? ממך מצפים. כשאתה מתקרב, אתה, איזה חייל עושה טעות, זה משהו אחד. אבל סגן אלוף, פחת עושה טעות, עיכוב דרגה, בלגן שלם, מה עושה טעות קטנה?
במקום שלך, במקום שאתה קרוב, טעות קטנה, גם היא משפיעה בעולם הרבה יותר, וגם ממך, ממך מצפים. כן, יונה. גם משהו אחר, אולי הוא היה צריך לצוח באשר, כשהוא שלח לו את הבן אדם הזה, שזה את החלום וזה, ושהחלום היה אומר שהוא היה חוזר. הוא היה צריך לפתור בשם שבעצמו, בגלל שזה היה כל זה, כל זה, שמה שהשם, שבעצמו הבן אדם הזה, כשהוא יהיה עם הפרעה, הוא ידבר על מי שעשה את החלום בלי שהוא צריך להגיד. יש שיטות כאלה שבאמת הנקודה הייתה בכלל שהוא בכלל משתדל. אני יותר מזדהה, כי אני לא חושב, לא, כי אני אגיד לך, יש שיטת הרמב"ן שאומרת שאסור ללכת לרופאים, שאדם צדיק, זו שיטה מאוד מאוד, זה מה שאתה אומר, אתה נמצא בכלא, אתה נמצא, זה לא, אמרת הוא היה צריך לסמוך שהוא יעשה את זה מעצמו בלי שהוא יעשה כלום, זאת אומרת, הוא היה צריך לא להשתדל, זה מה שהוא צריך לעשות, אני אומר לא, הוא היה צריך להשתדל. ההשתדל שלו היה עבודה שהוא פתר לו את החלום. מה זה קשור? מה זה קשור? זה לא ההשתדלות, זה להגיד, תשמע, אתה הולך לשם, תזכיר אותי שם, שיוציא אותי מפה. ההשתדלות זה ללכת לרופא הכי טוב, שירפא אותך, ולעשות, אל תגיד, לא, אני אלך לרופא קטן, ויסמוך שהוא יקרא לפרופסור במצע לצוח לעזור. אני אומר משהו יותר, פחות פשקני, יותר, אני אומר, הוא עשה משהו כבר. הוא לא עשה משהו שקשור לשחרור שלו. הוא עזר למישהו. אחרי שאתה עוזר למישהו... אבל צריך להבין שיש קשר עם משהו... אני אומר, יש שיטה, זה מה שאתה אומר. אני אומר, זה מתאים לשיטת הרמב"ן, זה להשתדל, לא מספיק. זה לא מה שאני אומר, אני נגד השיטה הזה שאני אי אשתדל. אבל מה שאתה אומר, זה לא להשתדל עד המקסימום. אני אומר משהו אחר. אבל יונה, אתה מסכים איתי שלהשתדל, שלהגיד לו, תזכיר אותי, זה השתדלות יותר גדולה? שנייה, אתה מסכים שזו השתדלות יותר גדולה? לא, אבל זה לא רק עניין הזה, אני מסכים, אבל זה לא עניין הזה שאני, זה הנקודה שלי. הנקודה שלי, שלפעמים יש את ההשתדלות הנכונה והשתדלות הלא נכונה. אולי אתה צריך ללכת לרופא, זה נכון, אבל צריך לעשות משהו אחר שזה לא נכון. ומה היה נכון? ההשתדלות הנכונה, שמישהו מגיע, אתה בודר לו את החלום, וזה, בגלל הזה משחק, בגלל הזכות הזה שהוא חתך לו את החלום, הוא היה צריך להבין שמצד עצמו הוא היה מקבל את זה שהוא... אבל זה מצרי, זה שמנה, הוא לא היה שומע לך. זה ההשתדלות. בסדר, שומע, בסדר. שומע. מה השאלה? היה אמרנו כאילו שלא אמר את זה לפרעה, זה לא נקרא לסמוך על הנס? זה מה שאני חושב, לכן החז"ל לא גינו אותו על זה שהוא השתדל, חז"ל גינו אותו על זה שהוא בטח בו. הוא בטח בו, לא משנה, אם לפי יונה, לפי יונה, זה שהוא היה צריך לבטוח... שהוא לא בטח בקדוש ברוך הוא. כן, שקדוש ברוך הוא. הוא בטח במצרי, ולא בקדוש ברוך הוא. אני אומר שהוא היה צריך לבטוח בזה שמי יקדוש ברוך הוא, המצרי אומר את זה מהצפור. יפה, אז הוא אמר שהוא לא בטח מספיק בקדוש ברוך הוא, בשורה התחתונה, כן. יפה, אז הנה אומר איתן, אני הולך לפי הפירוש של איתן, אני מקבל את מה שאיתן אומר, מזדהה עם זה, שהוא שאל אותו פעם אחת, בסדר. אבל אחרי לפני שהוא אומר, אחרי מה שדיברנו, אל תשכח, זה כבר יותר מדי. למה? פעם אחת, זהו, אתה עשית את שלך, עכשיו תסמוך על הקדוש ברוך הוא. וכשאתה שואל עוד פעם הבן אדם, אל תשכח אותי, כן, כן, אבל זוכר, מה שדיברנו, אל תשכח אותי. מה, אתה לא סומך על הקדוש ברוך הוא? עכשיו, יכול להיות שלאדם אחר, יכול להיות שלאדם אחר, באמת לאדם אחר, זה בסדר גמור ככה לעשות. תשאל ותרים אליו גם טלפון, נשלח לו אס-אמס, זוכר מה שדיברנו אתמול? לפעמים ביקשת מישהו משהו, אתה נוסע, אל תשכח להזכיר אותי שמה, אני צריך קידום שם בעבודה. אבל הרב, אתה לא יכול להגיד את זה, זה השתדלות, הוא עושה הכל כדי שבאמת יצא. כן, אבל אצלו, במדרגה שלו, יש השתדלות עד שלב מסוים, אני יותר, יש בזה הרבה פירושים, אבל שהבעיה לא הייתה אפילו בהשתדלות, הבעיה הייתה במעמד הנפשי שבטח בבן אדם ולא בטח באלוקים. הרבה, זה מאוד דק. אתה עושה המון השתדלות, מהר מאוד אתה חושב שאתה ממניע את הדברים. אבל הבן אדם הוא כאילו אלוקים, הוא דרך של אלוקים. כן, אבל אתה צריך לסמוך בראש שלך שהקדוש, שהוא יהיה שליח של הקדוש ברוך הוא. ותמיד כשאתה משתדל, מה אתה מרגיש פתאום? שאתה עושה את הדברים. צריך אחרי שאתה משתדל, יוסף הצדיק נדרש ממנו מדרגה כזאת, שכל החיים שלו עם חיי, על מי אנחנו מדברים? זה יוסף, זה, שיוסף כל החיים שלו עם השגחה פרטית אדירה. הכל מתנהל כמו פאזל כזה. אז במדרגה שלו, הוא היה צריך
עוד קצת השתדלות, ובגלל שלא עשה את זה, זכה, קיבל את העונש. אותו דבר עבדך אבינו. מה קרה שם עבדך אבינו? למה הוא עשה את זה? למה הוא שתק? כי הוא רצה שאחים שלו יחזרו בתשובה, אז מה הבעיה? הוא רצה שאחים שלו יחזרו בתשובה. אבל עדיין, זה שהוא היה מוכן לשמוע עבדך אבינו ולשתוק, זאת אומרת שבאיזושהי צורה הוא הרגיש שהוא מנהל את אבא שלו. עכשיו הוא מנהל את העניינים. נכון שכל המטרה שלו הייתה שהאחים שלו יחזרו בתשובה, אבל מספיק שהייתה אלפית של הרגשה. הנה, מי מנהל פה את כל ההצגה? אני. קצת הרגשה כזאת היא קטנה, שמע עבדך אבינו ושתק, נענש. שהאחים שלו באו ואמרו, עבדך אמר, עבדך אבינו אמר ככה וככה. עכשיו, הוא, זה אבא שלו, ויוצא שמבזים, כאילו את אבא שלו בפניו, האחים באים, והוא שואל, איפה אבא שלכם? אז אומרים, כה אמר עבדך אבינו, כי הם חושבים שהוא מלך מצרים. אז אומרים, אבא שלנו הוא העבד שלך. אתה, יוסף, לא יכול לשמוע שאומרים שאבא שלך הוא העבד שלך. עכשיו, לא הייתה לו ברירה, למה הוא עשה את זה? כי הוא עשה את זה, הוא רצה שאחים יחזרו בתשובה. היה לו פה מהלך שלם. אבל זה שהוא הגיע למצב הזה ושתק, ולא אמר, לא, אביכם, צדיק גדול, הוא לא עבדי, או איזה משהו קטן, או אולי אפילו הייתה לו איזושהי תחושה שהוא מנהל את העניינים ולא האבא, זה בעיה. אותו דבר בחניתה, שהוא עשה להם כמו המצרים, שהמצרים היו חונטים את הגופה, הוא היה צריך לבקש מאבא שלו את זה. אבל ככה המצרים עושים, אז הייתה פה איזה משהו של מצריות, שהוא הולך כפי מנהג המצרים, קצת נהנש על זה. את הצדיקים הם קרובים מאוד מאוד, ומי שקרוב, חוטף, כן. הרב, את כל כך יוסף ויוסף עצמו נהנש, ולא נהנש על זה. לפעמים ככה, לפעמים ככה, נכון. אני חושב, כאילו, וגם מה, השם מוריד לו שנתיים, שהוא ימות שנתיים, לפני מה שהוא היה עוד נכון. כן. אנחנו פה בעולם הזה יכולים לפעול ויכולים לסתכל, אז אולי נסתן לעצמנו כדור בראש ונגיע ישר לעולם של כולו טוב. לא, לא, יש פה שתי דברים. הוא מת לפני האחים שלו, ועל זה שהוא ממש חרצה ניתח, הוא יתעכב את שנתיים בבית כלא. זה שתי אנשים שונים. יפה, אנחנו ויסעו ויחנו, מי מזכה אותנו עוד קצת. דוד לפי שקרא לדברי התורה זמירות. בנימין, דוד לפי שקרא לדברי התורה זמירות. יפה, אז מה אנחנו רואים פה בקרב בדבר הזה? מה היה עם? מה היה עם דוד? דוד קרא לדברי תורה זמירות. מה הבעיה לדוד לקרוא דברי תורה זמירות? אליאור, אלוואי והיינו קוראים לדברי תורה זמירות. כמו שאתה שר, אליאור, כמו שאתה שר זמירות שבת, ככה היית נכנס לסדר בוקר. מה הבעיה שקרא לדברי תורה זמירות? כי זה עושה את זה... מה זה אומר קרא לדברי תורה זמירות? זה פשוט מדי. מה זה זמירות? זמירות... זה מה שהוא כתב. זמירות זה... לא היה מכוון בזה. לא היה מכוון בזה. הוא קרא לזה זמירות שהוא כל כך אוהב את זה. אבל הייתה פה איזושהי המעטה. מה הכוונה? וזה חשוב לדבר שלנו. מה אנשים רוצים? אנשים רוצים שדברי תורה... לא, דוד המלך זה היה אצלו ככה. כי באמת הוא היה מחובר לזה. אבל מה ההבדל? מה זה זמירות? זמירות זה מלשון זמירה. זה חתוך, זה לא מחובר. אנשים רוצים, תשמע, תן לי להתחבר. תן לי להיכנס לאורות. מה תוספות? אני רוצה להתחבר, רוצה אורות, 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 אורות. לא. המטרה בלימוד התורה לא צריכה להיות לא האורות ולא הזמירה, אלא באמת עשיית רצון השם. ובדור שלנו זה מאוד אפשר, זה יכול אחרי זה גם להיות. אבל זאת לא המטרה של דברי תורה. דברי תורה זה מאמץ, זה קשה, זה צריך לעבוד. תשמע, אני לא מתחבר, אני לא מצדר דוקר. אתה, הנושא הזה, אמר לך, הסוגיה הקודמת היה מעניין. הסוגיה הזאת היא לא מתחבר. לא, לא מתחבר, מה עושה? לא מתחבר. מה אומרים, לא מתחבר? מתחבר. מתחבר. דוד, קרא לדברי תורה זמירות, תהיה בזה סכנה. אנשים יחשבו שזה כמו זמירת שבת. בא לי לזמר, אני מזמר, בא לי, לא בא לי לזמר, אני לא מזמר. אולי הוא לא אמר את זה מהצד הזה.
אבל זה לא היה צריך להגיד את זה בצורה של זמירות. אז לפי שקרא לדברי תורה זמירות, נהנה שנכשל בדבר עוזה והתערבבה שמחתו. עכשיו, מה העבירה של, מה קרה בפרק עוזה שם? הוא היה צריך לשים את זה, הוא נכשל בדבר מאוד פשוט. כתוב בתורה מפורש, שארון הקודש בכתף יישאו, והוא שם את זה על העגלה, אחד שלח את ידו ומת. מה הקשר בין הדברים? הוא לא סתם שלח את הארון, הלך לפול. כן, נכון, ארון הלך לפול, אבל עיקר אחת לפני זה מה היה? שהוא שם את זה בארון. שהוא שם את זה בארון, שם התחיל כל הבלגן. למה הוא שם את זה בארון? הוא שם את דוד שם את זה שם. כן, למה דוד שם את זה בארון, על העגלה? כי זה יותר קל לסחוב בעגלה מאשר על הכתף. אבל כתוב בכתף. אבל יותר קל על העגלה. אבל יותר קל על העגלה. אז זה בדיוק אותה נקודה שבה הוא נפל. אותה נקודה שהוא קרא לזה זמירות, היה לזה אחרי זה תוצאות נפשיות, שהוא יכל בלי לשים לב, לא בכוונה. בסדר, זמירות, אז שים את זה על העגלה, למה צריך לשים את זה על הכתף? לא שהוא מתכוון וחשב, אלא ברגע שהוא תפס את זה כתור זמירות, אז היחס לזה היה, אחרי זה לא בכוונה ככה, ואז יש בן אדם שבא ורואה את זה, אומר, אז אורי מפה, לוקח את זה, ואז נהיה הבלגן הגדול. עכשיו, הרב שרקי ככה מסביר, לכאורה היה צריך ל... איך זה... היה לכאורה צריך להזכיר חטאים אחרים, חטא בת שבע, חטא אוריה, חטאי, כל הדברים האלה. למה להזכיר את החטא הזה? להזכיר לך, תשמע, על דברים שומע זה ברור שהוא יקבל אנשים, אבל זה, אתה אומר, דבר קטן, משהו טכני, לא הקפידו. לא. עוד פעם להראות לך שעל כל דבר קטן, טק. ועוד פעם, ההבדל בין זמירה לשירה, שאנחנו צריכים, הקשר שלנו צריך להיות בתורה, מלמעלה למטה, מתוך התבטלות להקדוש ברוך הוא. וכשאתה עושה את זה זמירות, ההבדל בין שירה לזמירה, זה גם חידוש של הרב שרקי יואב את זה רפאל, זמירה זה זורמים את העצים, חותכים אותם. אז זה לא מקשר. שירה זה מלשון שרשור, ששרשרת. אז להפך, לחבר את הדברים יותר לקדוש ברוך הוא. מה מלשון שרשור? זמירה. זמרה מלשון זמירה, לחתוך, ושירה מלשון שרשרת, שזה מחבר את הדברים. לכן אנחנו אומרים, הבוחר בשירי זמרה. צריך שהזמרה תהפוך להיות שירה. לחבר את הדברים, זה משהו שהרב שרקי, חידוש גדול. כאילו, דבר יפה, לא, באמת, אני רק מנתי את זה עד הסוף. זהו, עכשיו, הדבר האחרון של מיכל בת שאול. מיכל בת שאול, היא באה מזרע המלוכה. והיא חושבת שזה באמת לא כבוד לשיר לפני ארון השם. באמת היא חושבת ככה, היא צדקת הדירה. מיכל הצילה את דוד מפני שאול, ועשתה הרבה. אבל היא באה מבית שאול, חושבת שהמלוכה זה דבר הצילי יותר, ומטה תפזר, תזרקל, מגיע פה דוד המלך מהסניף עם הדגלים, עוז והדה, מתחיל ריקודים. חינוך, איפה החליפה, איפה זה? לא מתאים. אתה מלך ישראל. חזר הביתה, הוא אומר, שמי, היא אומר לו, לא, זה לא מתאים. אתה מלך ישראל, אתה אולי לא יודע, אני בת של מלך, אני יודעת מה זה. כן, אבל היא אישה מזלזלה בלב שלה. אבל צריך לדעת פה, שיש פה הבנה, שבפני כבוד השם, גם אם אתה מזלזל בעצמך, לכבוד שמיים, זה מה שצריך להיות. לפעמים צריך ללכת בדבר הזה. ובגלל שהיא עשתה ככה, לא היה לה ולד עד יום מותה. זאת אומרת, שהיא הייתה קצת משהו נגד החיים, משהו קצת לא לזרום. לא לזרום, מתי היא מולידה ילד? באותו יום שהיא מולידה ילד, היא מתה. כי היה לה אצלה משהו מהותי, שהיא ראתה את זה שם, משהו עצור. מה אתה מוקד? מה אתה מפזר עם קרקר? בתינות, אתה מלך. אז את הזרימה הזאת של אבי ילד היא לא זכתה. עוד פעם אותה נקודה. היא זלזלה בחיות הזאת, לא קיבלה חיות. כשמקבלת חיות היא מתה באותו הרגע. נמצאנו למדים מכל הבלגן הזה רבותיי. נמצאנו למדים מכל הבלגן הזה. שמישהו יקרא לנו עכשיו את כל הפסקה הבאה, בזה אנחנו נסיים. בקריאה אנחנו נסיים. לחוטים מהם מראים להם את הצדיקים עד כמה הקדוש ברוך הוא מדקדק. ועד מה שאנחנו אומרים להם, תשמע, יכול להיות שעל הדבר הזה, אי אפשר לדעת, אבל יכול להיות שהדבר הזה, מה שקרה עכשיו, יכול להיות שבגלל זה הגחלים, שומע אליאור, יכול להיות שבגלל זה הגחלים יהיו יותר לוהטות. אז לפעמים בן אדם אומר, תשמע, אידיאלים לא כדאי. תשמע, לא תקבל מקום טוב. אז מגיעים עם העלות, אתה מגיע עם העלה. לא תעשה את זה, בום! כל מה שראינו היום זה העלה.
ראינו את זה בצורה הכי קיצונית, אצל אנשים הכי צדיקים. יכול להיות שאצל אנשים אחרים זה אחרת. זה אחרת, זה אחרת במינון. אבל זה בא ומראה לך שעל טעויות משלמים. משלמים ביוקר. כשאתה גדול ביוקר, כשאתה קטן, בדרגה שלנו גם משלמים. מה משלמים? אני אעשה דבר כזה לא יקרה לגמור. לא, למה? תשלם פה, תשלם בגיהנום, תשלם בכל מיני מקומות. משלמים. אומרים שכל תשלום, אומרים, הגמרא אומרת שאפילו אדם שמכניס את היד שלו לכיס, כזה להוציא מטבע של 5 שקל ויוצא לו מטבע של 10 אגורות, אז הוא צריך להכניס עוד פעם, פעמיים עד שהוא מוציא את המטבע. זה גם עכשיו מסורים שהם תשלומים. אני לא מאמין שאם הבת שלי יהיה לה יכולת להציג לה שאלה תשובה, אבל אם לך תהיה יכולת ללמוד סדר בוקר וסדר צהריים מלא ולקום כל בוקר בשעה 6:30 ואתה גר רק בא בחמישה לשבע, לך תראה מה אתה תשלם, אולי תקבל אישה פחות טובה. מה זה העניין של המוביות? כדאי להתחיל להשקיע עכשיו. לא, אתה, היא תחזיר בתשובה, עזוב היא. איפה אני? איפה אני בהתמודדויות שלי? דע לך שעל כל התמודדות שלנו שאנחנו מבטרים אנחנו נשלם. זה מה שרואים פה. שם מראים לך את זה באקסטרים, במצב כזה שאתה נוצמה בן אדם במילה אחת, שנתיים בבית כזה. בסדר, זה לא יהיה. זה לא יהיה בכזאת חומרת הדין. אבל משלמים. מסקנה דמילתא. רבותיי, מסקנה דמילתא. אחרי זה אנחנו נמשיך. מסקנה דמילתא. מסקנה דמילתא. איך חוזרים בתשובה מכל הבלגן הזה? היא לאנשים העילאיים, אידיאליים. לאנשים הבינוניים, מקום טוב בגן עדן. לאנשים הפחותים כמוני, תשמע. דע לך שעל טעויות משלמים. ולכן, לא כדאי, כדאי להשתדל לעשות כמה שפחות טעויות. עכשיו רק אני אומר... מה זה נשאר? זה אומר שאם אדם בא להכניס את היד לכיס, להוציא 3 שקל, ויוצא לו מטבע של 5 שקל, הוא צריך להכניס את היד שלו עוד פעם לכיס, אומרים שזה נחשב איסורים. זאת אומרת, יכול להיות שזה תשלום, הוא יכל להגיע ישר למטבע הטוב. הוא יכל להגיע ישר למטבע הטוב. זה שהוא צריך לעשות עוד מאמץ, זה ייסורים, זה בא לחפר לו על משהו. זה בא להראות, ייסורים, זה בא להראות שכל דבר קטן שאתה, יש לך עיכובים, זה ייסורים, זה תיקונים לכל מיני דברים שאתה צריך לתקן.